דוד, תודה רבה ליואן, ברוכים הבאים לכל אלה שבאים ללמוד איתנו עכשיו. אנחנו היום שיעור בעברית, הלכות מלכים של הרמב״ם, אנחנו מתחילים. פרק ראשון, הלכה א', אני קורא את ההלכה. שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעה כניסתן לארץ. למנות להם מלך, שנאמר, צום תשים עליך מלך, ולהכרית זרו של עמלק, שנאמר, תמחה את זכר עמלק, ולבנות להן בית הבחירה, שנאמר, לשכנו תדרשו ובאתה שמה. אם כן, אנחנו רוצים להסביר את ההלכה הראשונה הזאת, הלכה שהרמב״ם מביא, כהלכה ראשונה לחלק האחרון של הספר שלו משנה תורה. הרמב״ם כתב יד החזקה. יד החזקה, יד זה 14. 14 חלקים יש במשנה תורה ביד החזקה. החלק האחרון נקרא ספר שופטים, והחלק האחרון בספר שופטים נקרא הלכות מלכים. מעניין מאוד שהרמב״ם מסיים את כל הספר האדיר הזה שנקרא משנה תורה, ומסיים אותו בענייני המלכות, במלכות ישראל. אני אראה לא במקרה, כי בסופו של דבר עם ישראל עתיד לחזור לארצו, להיכנס חזרה לארצו ולזכות לראות שוב את מלכות ישראל. ככה הרמב״ם סידר את הדברים, סדר אלוקי ממש. מה אומר הרמב״ם בהלכה הראשונה הזאת? הוא מחדש שכשעם ישראל נכנס לארץ, עליו לקיים שלוש מצוות. מעניין. כלומר, השלוש מצוות האלה הן תלויות בכניסת עם ישראל לארץ. וזאת שאלה מאוד גדולה. זה על פי הגמרא במסכת סנהדרין, שאלה מאוד גדולה, למה זה קשור לכניסה לארץ? שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתן לארץ. מפה למדנו שהמעמד של עם ישראל בחוץ לארץ והמעמד של עם ישראל עם כניסתו לארץ, המעמד הזה משתנה. וההוכחה שהמעמד הזה משתנה, זה פתאום מופיעות שלוש מצוות חדשות, שהן קשורות לכניסת עם ישראל לארץ. מה משתנה? מדוע דווקא המצוות האלו? זאת השאלה של הלימוד שלנו היום. מה משתנה? מה שמשתנה, זה בעצם קשור למה שלמדנו בספר נצח ישראל. אין עם בלי ארץ. אין דבר כזה מציאות של עם בלי ארץ. יש מציאות של זהות בלי ארץ. לכן יש את הזהות היהודית. היינו אלפי שנים בגלות, ובוודאי ובוודאי שהייתה לנו זהות, הזהות היהודית. אבל אנחנו כאן מדברים לא על הזהות, אנחנו כאן מדברים על מעמדנו כעם. עם זה ציבור הכי גדול שיכול להיות. יש דרגות בציבור. יש ציבור קטן. אפילו שלושה. למשל לגבי זימון. יש ציבור גדול יותר, מניין, 10 אנשים, זה כבר ציבור. יש ציבור של קומה השם, רבבות אלפי ישראל,
שזה 22,000 מוזכר בפרשת בעלותך. יש ציבור שנקרא 600,000. זה ציבור של עם ישראל שבמספר הזה יצא מארץ ישראל, הגיע ליער סיני, עבר את המדבר, נכון? 600,000 גברים מגיל 20 עד לגיל 60. יש מדרגה של עם. המדרגה של עם זה הציבור הכי כולל, הכי גדול שיש. כשעם ישראל לא בארצו, המדרגה הזאת שנקראת עם ישראל, המדרגה הזאת היא לא מתגלה. לא שהיא לא קיימת, היא קיימת פוטנציאלית, אבל היא לא מתגלה. מתי המדרגה הזאת מתגלה? ברגע שאנחנו נכנסים לארץ. יש לנו על זה פסוק. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. וגוי עם. מתי באמת המדרגה הזאת שנקראת עם מתגלה? המדרגה הזאת מתגלה כשאנחנו בארץ. ומי כעמך ישראל, גוי אחד בארץ. בארץ אנחנו מצליחים להתקבץ, להתאסף ולהפוך להיות גוי אחד, להפוך להיות עם. באותו רגע שאנחנו הופכים להיות עם, באותו רגע מתחילה מצווה ראשונה שלנו כעם. מה המצווה הראשונה שלנו שמופיע כעם? למנות מלך. מלך הוא לא מלך של חלק מן העם. המלך הוא צריך להיות המלך של כל העם. המדרגה של מלכות זו המדרגה הכוללת של עם ישראל שמופיע כעם. העניין של המלך זה להיות המלך של כולם. כולם קשורים אל המלך, והמלך קשור לכולם. לכן המדרגה שלו, של המלך, היא לא מדרגה פרטית. כשלומדים באמת את כל ההלכות שקשורות למלך, מגלים שאין לו מדרגה פרטית. בואו ניתן דוגמה לזה שאין למלך מדרגה פרטית. כל על כבודו. כן? רוצים לכבד אדם, והוא אומר, אני מוחל על כבודי, מותר לו. אדם פרטי יכול למחול על כבודו. האם המלך יכול למחול על כבודו? רוצים לכבד אותו כמלך? רוצים לתת לו מה שבדרך כלל עושים עם מלך, ילבו אותו, ייתנו לו שררה, פמליה, נכון? מלך לא מתוך לבד. האם מלך יכול למחול על כבודו? ויגיד לו, סליחה, אני רוצה להתקדם אדם פשוט, למרות שהוא מלך. תשובה, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. לא יכול למחול על כבודו. למה מלך לא יכול למחול על כבודו? כי זה לא הכבוד שלו. זה הכבוד לעם. אם אתה אדם פרטי, אבא יכול למחול על כבודו. כל פעם שאבא נכנס לחדר, הילדים צריכים לקום. אומר האבא, לא, בבקשה, אל תקומו, אין צורך. אני מוחל על כבודי. האם אבא יכול, אבא או אמא יכולים למחול על כבודם? לפעמים
טוב שבכל זאת יכבדו אותם, כדי שירגישו שפה זה אבא ואמא, נכון? אבל אם הם מוכלים על כבודם, כבודם מחול. אם המלך בא למחול על כבודו, למה הוא לא יכול למחול על כבודו? זאת אומרת, תשמע, יש לך פה, הנה, זה מכונית מיוחדת, שהיא מכונית המלך. הוא אומר, לא, אני רוצה להשתמש במכונית פשוטה. לא, יש מכונית למלך. סוס, בזמנם זה היה סוס, בימינו זה מכונית. אני רוצה לנסוע במכונית פשוטה. אומרים, לא, אתה לא יכול. זה הכבוד שלך וכבוד העם. מלך שמלחל על כבודו, אין כבודו מחול. מה זה אומר? אין לו מדרגה פרטית. כל הכוח של המלך זה מכוח העם. זה כוח העם. באותו רגע שהעם הוא נתן למישהו את הסמכות להניג אותו, המלך הוא עם כבודו של העם. אז מצווה ראשונה, נכנסים לארץ למנות להם מלך. לפי הרמב״ם, למנות מלך זו מצוות עשה. שום תשים עליך מלך. מצוות עשה. לא כולם חשבו שיש חיוב מצוות עשה מן התורה למנות מלך. יש שחשבו שזאת רשות. אבל הרמב״ם וגם הרמב״ן, שניהם חושבים, מסכימים, שניהם מסכימים, גם רבי משה בן מימון וגם רבי משה בן נחמן, מסכימים שזאת מצוות עשה, חובה למנות מלך. עם ישראל נכנס לארץ, עכשיו הוא יתפקד כעם, נכון? הוא יתפקד עכשיו כעם, אז אין לו ברירה. הוא עכשיו צריך מלך. מי היה מלך כשנכנסנו לארץ? יהושע קיבל סמכות של מלך. ולכן אמרו לו בני ישראל, כל מי שימרה את פיך, כל מי שלא יעשה מה שאתה תגיד, הוא יהיה חייב מיתה, מות ימות. למה? כי אוי ובוי למי שלא יקיים את דברי המלך. זה נקרא מורד במלכות. מי שמורד במלכות חייב מיתה. אז בני ישראל אמרו ליהושע, תדע לך, אנחנו מקבלים אותך כמי שיש לו את הסמכות של מלך. מה שאתה תגיד, כולם צריכים לעשות. אחר כך הייתה תקופת השופטים. בתקופת השופטים לא היה לנו מלך. כתוב בספר שופטים, בימים ההם, אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. זה לא טוב. תקופת השופטים זה מצב לא טוב. יש שופטים, אבל השופטים אין להם סמכות על כל העם. רואים את זה. רואים למשל ששמשון, הוא נלחם לבד נגד הפלישתים. שבט יהודה לא מוכן להצטרף איתו למלחמה. אין מלך בימים ההם, אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. טוב, לא טוב. המצב של תקופת השופטים הוא מצב לא טוב. נגמרה תקופת השופטים, מופיע הנביא שמואל, באים אל שמואל הנביא, עם ישראל, מה מבקש? מלך. אחרי שכמעט עברנו 400 שנה, ביקשו מלך, ראינו שזה לא טוב. כל התקופה הזאת שעברה בזמן השופטים, מצבנו לא היה טוב.
יצאו למלחמה, חלק מן השבטים לא הצטרפו, אומרת דבורה, כשהיא הלכה להילחם נגד סיסרא. לא הצטרפו, חלק מן השבטים. לא הצטרפו למלחמה, איזה מצב זה? כשיש מלך, כל העם חייב להצטרף למלחמה, להתגייס. המלך נותן פקודה, כולם חייבים להתייצב. למה? כי הוא דואג לעם כולו. זה התפקיד שלו, הוא דואג לעם כולו. נכנסנו לארץ ישראל, מצווה ראשונה, לשים מלך. שום תשים עליך מלך, אנחנו עם. אחר כך, מצווה שנייה. מה המצווה השנייה? להחריד זרו של עמלק, שנאמר תמחה את זכר עמלק. מעניין מאוד. מצווה ראשונה, מה אמרנו? למנות מלך. טוב, עכשיו יש מלך? כן. באמת, אחרי שהיה לנו מלך והוא שאול המלך, שמואל בא אליו, ומה ביקש ממנו? ללכת להילחם בעמלק. נכון? זה הסיפור. בדיוק כמו שכתוב בתנ"ך. אחרי תקופת השופטים נתמנה להיות מלך. מי המלך הראשון? שאול המלך. בא אליו שמואל, אומר לו, עכשיו שאתה מלך, יש לך מצווה. מה המצווה? להילחם בעמלק, להחריד זרו של עמלק. למה זה כל כך חשוב? למה אחרי שנתמנה מלך, הדבר הבא זה להילחם בזרו של עמלק? כי עמלק הוא מסכן את קיומו של עם ישראל כעם. העניין של עמלק זה להילחם בנו כעם. ולכן, עכשיו שאנחנו עם, ויש עלינו מלך, ברוך שעמלק לא יירגע. ברוך שהוא לא ישב בשקט. אנחנו יוצאים ממצרים, אנחנו בדרך לארץ ישראל, לא עשינו שום דבר לא טוב. פתאום מופיע עמלק, בא להילחם נגדנו. למה? כי הנה עכשיו אנחנו יצאנו ממצרים, והעמלק יודע שאנחנו הולכים להיכנס לארץ ולהיות עם. מה המיוחד של העם הזה? עם ששם השם נקרא עליו. ישראל. עמלק לא יכול לסבול את זה. שיהיה בעולם עם ששם השם קשור אליו, שהוא מייצג בעולם את רצון השם, שהוא בעולם בא לממש את התוכנית האלוקית של בריאת העולם. הוא לא יכול לסבול את זה. זה מבחינתו בלתי נסבל. אז מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים להתקדם, נכון? יש לנו, אנחנו עכשיו נכנסנו לארץ, אנחנו עכשיו עם, אנחנו צריכים להתקדם. איך מתקדמים? סור מרע. מהו הסור מרע? להחריד זרו של עמלק. אם אתה תשאיר עמלק בעולם, עם ישראל לא יוכל להתקדם. גם העולם לא יוכל להתקדם. כי תמיד הוא יהיה כאן כדי לנסות למנוע מעם ישראל להביא לעולם את האמת האלוקית. אגב, יש לשים לב לדבר מאוד מאוד חשוב. מתי עמלק מופיע כדי להילחם בישראל? תמיד כשעם ישראל בדרך להיכנס לארץ. כשעם ישראל הוא בדרך להיכנס לארץ, מופיע עמלק. אנחנו יוצאים ממצרים, אנחנו בדרך לארץ, הופיע עמלק. אנחנו נכנסנו לארץ ישראל, יש לנו עכשיו מלך שאול, עם ישראל יושב בארצו, מקבל מצווה שאול, לך להילחם באגג מלך עמלק ובעמלק.
כי הם לא ייתנו לכם להתקדם. הם לא ייתנו לכם לסדר ולתקן את העולם במלכות שדי. הם לא ייתנו לכם. אנחנו נמצאים בתקופת פורים. תקופת פורים, עם ישראל התחיל לחזור לארצו. התחילה שיבת ציון, כורש, נתן את הרשות ליהודים שהיו בפרס, הוא נתן להם רשות לשוב לארץ ישראל. הייתה הצהרת כורש. חלק, כמה אלפי יהודים, שבו לארץ ישראל. אולי, עכשיו העם יתעורר. העם שנמצא בגלות, הוא עכשיו יתעורר. ומה? יעזוב את הגלות. כי ככה הובטח לנביא ירמיה, שאחרי 70 שנה של חורבן, עם ישראל יוכל לחזור לארצו, ולבנות את בית המקדש. מי מופיע? המן. הוא אומר, לפני שהיהודים יחזרו לארץ ישראל, לפני שהיהודים יחזרו לארץ ישראל, ויבנו מחדש את בית המקדש, מהר, מהר מאוד, להרוג, לאבד, להשמיד את כל היהודים, המן הרשע. זאת המחשבה העיקרית שלו. המחשבה העיקרית של המן הרשע זה להשמיד את עם ישראל לפני שיחזרו לארץ ישראל כולם ויבנו את בית המקדש. לפני 80 שנה, מה קרה? עם ישראל התחיל לחזור לארצו, נכון? יפה, הוא חזר לארצו. כבר הייתה עלייה ראשונה ועלייה שנייה, והיה שלישית, נכון? פתאום, מה מופיע? מישהו קם להרוג, לאבד ולהשמיד את כל היהודים. מי משתף איתו פעולה עם הרשע הזה הגרמני? מי משתף איתו פעולה? מי שמשתף פעולה זה המופתי של ירושלים. הוא רץ לשם להיפגש איתו. מה הקשר? מה הקשר בין הרשע הגרמני והמופתי המוסלמי? מה הקשר? הקשר הוא לא לתת ליהודים להמשיך להגיע לארץ ישראל. הם קורטים ברית, הם משתפים פעולה. לרשע הזה הגרמני יש גנרל. הגנרל הזה יש לו תפקיד להילחם בלוב, מלוב למצרים, ממצרים להגיע לארץ ישראל, וככה יוכלו לסגור את היישוב היהודי מהצפון, כי הם באים דרך יוון וטורקיה וסוריה, ומהדרום הוא יעלה אותו רשע, קראו לו רומלס, שהוא יעלה מלוב למצרים, וממצרים יגיע לארץ ישראל. וככה יתפסו את כל היישוב היהודי בצפת, ויחסלו כאן את היישוב היהודי, שכבר היה קרוב ל-600,000. זה היה התוכנית. וביישוב היהודי לא היו בטוחים שזה לא יקרה. הם התכוננו לאפשרות הזאת ואמרו, אנחנו נלחם פה כמו במצדה. מה קרה? כי בדיוק המלך הבין. מה הוא הבין? עם ישראל חוזר לארצו. עוד מעט הם יהיו פה הרבה יהודים. יקימו מחדש מדינה. ומה תהיה המדינה הזאת? תהיה מדינת ישראל. אז אנחנו צריכים מהר מאוד, מהר מאוד, להזדרז, כדי שמה? שזה לא יקרה. שעם ישראל לא יגיע
עצמאות. אוי ובוי, אם הם יגיעו לעצמאות, הם יהיו עם, נכון? אז הנה, שמענו. כשעם ישראל נכנס לארץ, שלוש מצוות. שלוש מצוות זה אומר ששלושה ערכים מופיעים. הערך הראשון, אנחנו מופיעים כעם, בארצו. עם בארצו, זהו. חזרנו למקומנו, כמו שנאמר לאברהם אבינו. לזרחה נתתי את הארץ הזאת. עכשיו, מיד יש אויב שקם, ולא רוצה לאפשר את ההתבססות של עם ישראל בארצו. אז יש לעם ישראל יש עכשיו מלך, יש מלכות, יש לו כוח של הנהגה מעולה. עכשיו, צא להילחם בעמלק. שאול לא עשה את מה שהיה מוטל עליו, והוא חמל על הגג. הוא חמל עליו, הוא לא הרג אותו מכל מיני חשבונות. מה הוא הפסיד? את מלכותו. למה? כי זה קשור בדיוק למלכות. הקדוש ברוך הוא נותן למלך את הכוח להביא לעולם את הטוב, אבל גם לסלק מן העולם את הרע. התפקיד הכללי של עם ישראל בעולם הוא תפקיד כפול. הוא תפקיד לסלק מן העולם את הרע ולהביא לעולם את הטוב, צדק, יושר, אמת, אמונה. אבל אם אתה לא מסלק את עמלק, תמיד יהיה מישהו שיפריע. אז מה קרה? לא הרגת את עמלק בזמן שאול, נקבל אותו בזמן מרדכי. ואיך קוראים לו לאמן? אמן האגגי. למה האגגי? למה האגגי? כי הוא מזרעו של אגג, מלך עמלק, ששאול לא הרג. אם שאול היה גומר את המלחמה בעמלק, אז דוד המלך שבא אחריו כבר היה יכול להמשיך, והוא היה הופך להיות משיח, נכון? אבל זה לא קרה. עדיין יש עמלק בעולם, אז צריך עכשיו להמשיך. וככה דור אחר דור יש לנו עדיין להשלים את המשימה הזאת. הסברנו את המצווה השנייה. אמרנו שלוש מצוות, נצטרבו ישראל בשעת כניסתן לארץ, למנות להם מלך, כי אנחנו עם מנהיג. אחר כך להילחם בעמלק, להחריד זרעו של עמלק, כדי שלא יפריע להמשך הביצוע של התוכנית האלוקית. אחר כך, מה הבא הדבר השלישי? הדבר השלישי, ולבנות להם בית הבחירה. עכשיו שיש מלך ואין רע בעולם, סור מרע, עכשיו עשה טוב. מה זה הטוב הזה? הטוב הזה זה בית המקדש. עכשיו שסילקנו מן העולם את הרע, את המלא, יכול הקדוש ברוך הוא להתגלות בעולם באופן מלא. מהו הדבר הכי שלם שיש בהתגלות השם בעולם? בית הבחירה, בית המקדש. זה מדויק, הסדר הוא מדויק. ולכן מה כותב הרמב״ם במצווה בית? אני אקרא לכם. מינוי מלך קודם למלחמת עמלק, שנאמר אותי שלח אדוני למשחך למלך, ככה אומר שמואל לשאול, אתה לך ויקית את עמלק. כלומר, אחרי שהשם, אני שמואל, שהשם שלח אותי למשחך למלך, למשוח אותה כמלך, עכשיו אני אומר לך, לך תקה את עמלק. והחטאת זרע עמלק היא קודמת לבניין הבית. למה? כי אם
אתה תבנה את הבית בלי שגמרת להכיד זרעו של עמלק, בסוף הרע יתגבר בעולם, ומה יקרה? והבית לא יעמוד. זה כלל גדול. אם אדם רוצה להיות חכם, הוא צריך להיות בריא. ואם קודם כל הוא חלש, או יש לו מכה, אז קודם כל צריך לטפל במכה, שיהיה בריא, שיהיה חזק. אז זה בדיוק מה שכתוב, שקודם כל עלינו למנות מלך, ואחרי שיש לנו מינוי מלך, בוא נלך להכות זרעו של עמלק, והחטאת זרעו של עמלק קודמת לבניין בית המקדש. ואיפה זה כתוב? כי כתוב, ויהי כי ישב המלך בביתו, והשם יחו מסביב מכל אויביו, ויאמר המלך אל נתן הנביא, ראה אנוכי יושב בבית הארזים. מה הכוונה? הכוונה לדוד. מתי דוד התעורר? מתי דוד התעורר? הבנתי את השאלה שעכשיו שאלו אותי. מתי דוד התעורר לבנות את בית המקדש? ויהי כי ישב המלך בביתו, והשם הניח לו מסביב מכל אויביו. רק אז דוד המלך, שידע את הסדר של המצוות, רק אז הוא חשב לבנות את בית המקדש. עכשיו שאלו אותי, אז למה בנו את בית המקדש לפני שגמרו להחיד זרעו של עמלק? נכון, באמת זה נכון, זה קרה. בנו את בית המקדש לפני שגמרו להחיד זרעו של עמלק, ולכן בית המקדש לא עמד. כי עדיין היה רע בעולם, ובסוף הרע הזה הוא נדבק בנו. ומה קרה לנו? אנחנו לא ידענו לשמור על בית המקדש. זה כלל גדול. אדם לא יכול לעשות מצווה לפני שהוא פורש מן הרע. סור מרע ועשה טוב. אם אדם עושה מצווה והוא עדיין לא התרחק מן הרע, זה מצווה בא בעבירה. אז מה שיכולים לעשות, עושים. בזמן בית המקדש הראשון, לא, זה התאפשר. שלמה המלך יכול היה, בגלל כל המלחמות שדוד עשה, הוא יכול היה לבנות בית המקדש. אבל האמת שיש עדיין עמלק בעולם. אז לכן בית המקדש בסוף לא עמד. בית המקדש השני, נכון, יפה, מה זה הרע? הרע זה חוסך טוב. כל מקום שבעולם לא מופיע טוב, כל הטוב זה רע. זה הגדרה. הגדרה של הרע זה כל מקום או כל זמן שלא מופיע הטוב שיכול להופיע. יש טוב שיכול להופיע, שיכול להתגלות. אם אנחנו לא מגלים את הטוב הזה, אז במקום זה, זה רע. הבור ריק, אין בו מים. אין מים, נכון? בבור. מה יש בו, אמרו חכמים? נחשים ועקרבים. כי אם אין בבור מה שצריך להיות בבור, מה צריך להיות בבור? מים. אין בו מים, נחשים ועקרבים. כל מקום שהטוב לא יופיע, במקום זה יופיע הרע. העולם, האדם נהיה יותר חכם. אם הוא נהיה יותר חכם, צריך שבעולם יהיה יותר טוב. שבני אדם יהיו יותר טובים, יותר מאמינים, יותר ישרים, יותר עושים חסד. אם האדם הופך להיות יותר חכם, אבל הוא לא הופך להיות יותר טוב, זה מביא לעולם חורבן. החורבן המלכי, שלמשל הכרנו לפני 80 שנה,
מה היה חורבן עמלקי לפני 80 שנה? גרמניה הייתה מרכז החוכמה בעולם. ברלין, אוניברסיטת ברלין, זה מרכז החוכמה בעולם. אבל האנשים שמה, והתרבות שמה, והעם שמה, לא נהיה יותר טוב. הוא לא נהיה יותר נחמד, עדין, ישר. לא. יותר חוכמה ולא יותר טוב. אתם יודעים מה זה גורם כשיש יותר חוכמה ולא יותר טוב? חורבן. זה יביא חורבן. אז אנחנו כמובן חייבים להילחם בעמלק. היום, מה קורה? אנחנו לא יודעים מי זה עמלק. נכון? ולכן אנחנו לא בונים את בית המקדש. כי אנחנו צריכים לסלק את הרע מן העולם. אז מה נעשה? איך נעשה? אל תדאגו, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לעשות את זה. הוא יגלה לנו, הוא מזמן לנו אויבים, שאנחנו צריכים להילחם בהם, כדי לסלק את הרע מן העולם. כשאנחנו נצליח מספיק לסלק את הרע מן העולם, אתם תראו שבית המקדש בקלות ייבנה. אולי תבוא ותגיד לי, אני? זה לא קשור אליי. הקדוש ברוך הוא יוריד את בית המקדש מלמעלה, מן השמיים. לא, זה לא מה שאומר הרמב״ם. הרמב״ם אומר שאנחנו צריכים לבנות את בית המקדש. רש"י אומר, ירד מן השמיים. הרמב״ם אומר, אנחנו צריכים לבנות אותו. זו צריכה להיות העבודה שלנו. אבל הקדוש ברוך הוא לא יאפשר לנו להגיע לבניין כל עוד אנחנו לא הבאנו לעולם את כל הטוב שצריך להיות בעולם. זה התפקיד של עם ישראל. עם ישראל נכנס לארץ. מה הוא עושה במשך כל השנים הראשונות שהוא נכנס לארץ? כשהוא נכנס לארץ ישראל בזמן יהושע, 7 שנים מלחמה, לכבוש את שיבת עמי כנען. 7 שנים אחר כך, מה? חלוקת הארץ בין השבטים. מה קורה לנו מאז שאנחנו חזרנו הביתה? זה השנה ה-72 למדינת ישראל. מה אנחנו עושים כבר 72 שנה? בונים מדינה ועושים מלחמות. הקדוש ברוך הוא נתן לנו אפשרות לחזור לארץ, נכון? למה זה חייב להיות עם מלחמות? כי עם ישראל עכשיו עוסק בלבנות את עצמו כעם עצמאי, הוא בנה את הלאומיות שלו במשך 72 שנה, כדי שיהיה לו הכוח לתקן את העולם. זה נקרא מינוי מלך. האם יש לנו היום מלך? אין לנו מלך, כמו שכתוב בתורה, אבל יש לנו הנהגה, יש לנו ממשלה, יש לנו מי שעומד בראש העם ולוקח החלטות בשביל העם כולו, אפילו לא רק בשביל העם שיושב בארץ ישראל, אלא לפעמים ההחלטות של הממשלה קשורות ליהודים בכל העולם כולו. הרב קוק אומר שכשאין מלך, הסמכות חוזרת אל העם. העם כאילו הופך להיות בעל הסמכות של המלך. והעם נותן את הסמכויות שיש לו, הוא נותן אותן למנהיג שהוא חפץ בו. ולכן בוודאי ובוודאי, שמאז שאנחנו כאן חיים בארץ ישראל, ויש לנו מדינה, ויש לנו ממשלה, ויש לנו ראש ממשלה, חובתנו לכבדם, חובתנו להישמע להם. ומה קורה אם העם לא יהיה מרוצה ושמח מההנהגה?
מי המלך, במרכאות זה לא מלך, אבל במקום מלך, אז הוא מחליף אותו. זה הסמכות של העם. אבל אחרי שהעם החליט שבעצם מי שיניג אותו, זאת הממשלה הזו, אז ברור שכל אדם במדינת ישראל חייב להישמע להוראות של הממשלה. ברור. זה דבר שהוא פשוט. כן, נכון. ולפעמים הממשלה או ראש הממשלה מחליט החלטות שהן לא נכונות. מה אתם חושבים שזה קורה רק בימינו? אתם חושבים שבזמן שהיו מלכים, אפילו בזמן שאול המלך, אפילו בזמן דוד המלך, וכי הם לא לקחו החלטות שלא היו נכונות? תשובה, כן. היו החלטות לא נכונות. ואז מה קרה? לא הייתה ברירה. כיוון שלהם הייתה סמכות, אתם רוצים שאני אתן לכם דוגמאות? הנה דוגמאות. שאול החליט לא להרוג את מלך המלך. מישהו הלך להרוג את מלך המלך במקום שאול? לא. כי הוא היה צריך לעשות את זה. והוא לא עשה את זה. אז מה קרה? אבל הוא נשאר המלך שאול. דוד אף פעם לא הסכים לפגוע בשאול המלך. למרות שמה? שהוא רדף אחריו. ובוודאי שהוא לא הסכים עם זה ששאול המלך לא הרג את המלך. נכון? אבל מה לעשות? הוא המלך. אתם רוצים עוד דוגמה? דוד המלך. דוד המלך, הוא לקח החלטות שהן לא תמיד היו החלטות נכונות. לדוגמה, הוא שלח את אוריה החיתי להילחם במקום שברור שהוא היה צריך להיפגע. ובסוף, באמת אוריה החיתי נהרג. זה היה בסדר? לא, זה לא היה בסדר. מה שדוד המלך עשה, זה לא היה נכון. אבל מה לעשות? הוא המלך. זה לא היה המצב, אז בסוף לא תהיה הנהגה. כשיש הנהגה, אנחנו לפעמים חיים עם החלטות נכונות, ולפעמים אנחנו חיים עם החלטות לא נכונות. אבל העיקר שיש פה עם, העיקר שיש פה מנהיג, אם לא יהיה מנהיג, לא יהיה עם, אם לא יהיה עם, זה יהיה קטסטרופה. האם צריך להיות מספר מסוים? כן. תמיד לא מדברים על מציאות של עם לפני שמגיעים ל-600 אלף איש. וזה בדיוק מה שקרה כשהקמנו את המדינה. כשהקמנו את המדינה, היינו 600 אלף איש. ו-6 מיליון, זה בעצם מניין של 600 אלף. נכון או לא? אם אני לוקח 600 אלף, ואני מכפיל את זה ב10, זה מניין, כמה אני מקבל? 6 מיליון. כמה אנחנו עכשיו? זה המספר, ברוך השם. המספרים הולכים וגדלים ומגלים לנו מדרגה, כל פעם יותר טובה, כל פעם יותר משוכללת, של... עכשיו שואל הרמב״ם שאלה בסוף הלכה ב', אני אקרא לכם את השאלה. מאחר שהקמת המלך מצווה, למה לא רצה הקדוש ברוך הוא? כששאלו מלך משמואל, שואל הרמב״ם שאלה, הוא אומר, אם באמת להקים מלך, למנות מלך, זה מצווה, כשהעם בא אל שמואל, ואמר לשמואל, שהם רוצים מלך, מדוע הקדוש ברוך הוא? ואז, ושמואל לא הסכים, אבל זה מצווה. זה מצווה זמן, חיכינו את כל תקופת השופטים, אז למה? אומר הרמב״ם,
למה? לפי ששאלו בתרעומת ולא שאלו לקיים המצווה, אלא שקצו בשמואל, בשמואל הנביא, שנאמר כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו. כלומר, האמת שכשבאו לבקש מלך משמואל, הם לא התכוונו לשם מצווה. הם התכוונו מלך ככל הגויים. אנחנו לא רוצים שתמשיך להניג אותנו, אתה שמואל. כי אתה, כל דבר שאתה אומר לנו, זה על פי השם. אבל מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים מלך ככל הגויים. מלך ככל הגויים זה אומר שהוא יוכל לקבוע דברים אפילו נגד התורה. כי אצל הגויים המלך יש לו סמכות על, ומעל כל החוקים. אז הם אמרו, אנחנו רוצים מלך ככל הגויים. מה זה ככל הגויים? אפילו נגד התורה. זאת אומרת, אנחנו לא רוצים אותך שמואל, כי אתה שמואל, כל מה שאתה אומר זה לפי רצון השם. זה לפי חוקי התורה. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים מלך ככל הגויים. מלך ככל הגויים? אתם, עם ישראל, למה? ככל הגויים? למה עם ישראל הוא כמו גוי רגיל? הוא כמו עם רגיל? הרי כל המטרה של הופעת עם ישראל בעולם, מה היא? מה המטרת הופעת עם ישראל בעולם? המטרה היא שהתוכנית האלוקית של תיקון העולם יתקיים, ממש. והקדוש ברוך הוא עשה אותנו עם ישראל כעם, כדי להיות השליחים שלנו. אומר לנו הקדוש ברוך הוא על ידי הנביא, אתם עדיי, אתם העדים שלי, כלומר אתם המנהיגי, אתם בעצם, כאילו אתם באים ומייצגים אותי בעולם, ולפי מה שתעשו, תהיה הנהגת העולם. אז פתאום באו ואמרו, מלך ככל הגויים, אמר הקדוש ברוך הוא, עד כאן. זה לא יפה מה שאתם עושים. אבל בסוף, כן הסכים. למה הסכים? כי זה שלבים. זה אותו דבר. לפני 72 שנה, יש אנשים שאמרו, לא כדאי להקים מדינה. למה? כי המדינה הזאת, היא לא תהיה מדינה לפי התורה. היא לא תנהל את החיים של העם בארץ ישראל לפי התורה. נכון או לא נכון? נכון. אז אנחנו לא נשתף פעולה. אנחנו לא נסכים להקים מדינה. בדיוק כמו שקרה בזמן שמואל. מה קרה בזמן שמואל? אנחנו רוצים מלך ככל הגויים. אבל הוא לא ינהיג את העם לפי התורה, אם הוא ככל הגויים. נכון. אז בהתחלה, מה פתאום? שמואל אמר, מה פתאום? אבל זה לא התפקיד שלנו בעולם. בעולם יש הרבה עמים, יש להם מלכים, אבל אנחנו לא רוצים לעשות את זה. אנחנו, לנו יש תפקיד הרבה יותר גדול, אנחנו צריכים לתקן את העולם במלכות שדי. אז קרה אותו דבר. כשחזרנו עכשיו הביתה, אחרי 2000 שנה, אמרו, בוא נקים מדינה. יש אנשים שאמרו, מה פתאום? המדינה הזאת, מקימים אותה, אבל אין כוונה שהמדינה הזאת תתנהל לפי התורה. נכון? אז אי אפשר. אנחנו לא מסכימים, לא נהיה שותפים. אבל מה קרה בזמן שמואל? בסוף הקדוש ברוך הוא אמר לשמואל, שמע בקולם. מה הכוונה? יש שלבים. יש תחנה אחר תחנה. נכון, לא מיד מקבלים את האידאל. אנחנו לא מקבלים את האידאל. אבל זה כבר תחילת הדרך. עצם העובדה שברוך השם, הפסקנו להיות תחת שלטון העמים. יש לנו דגל
הצבע של הדגל כמו הצבע של הטלית. ויש לנו סמל של מדינת ישראל, מנורה. ויש לנו מגן דוד. ויש לנו עיר הבירה שקוראים לה ירושלים הבירה. יש שלבים לאט לאט מתקדמים, או מדבר שהתחלנו בחול, אנחנו מתקדמים על הקודש. לאט לאט. אז זה בדיוק מה שהיה בתקופת שמואל, כשביקשו מלך, בהתחלה אמרו לא, הם לא מבקשים נכון. בסדר, אבל בסוף, אומר הקדוש ברוך הוא לשמואל, בסדר, בסדר, קבל את בקשתם. למה? כי אחרי שאול מי יבוא? דוד. בדיוק. בהתחלה ביקשו מלך ככל הגויים. מה קיבלו? דוד המלך. שם הכתב, תהילים. זאת אומרת, בסוף התקדמנו. הלכנו, הגענו לדוד המלך. ומדוד המלך, לאן התקדמנו? לשלמה. שמה בנה? את בית הבחירה. בקיצור, מה אנחנו מגלים? שאול, דוד, שלמה, שהדברים באו בשלבים. כשהשלב הראשון מה היה? ביקשו מלך ככל הגויים. או, והוא היה צריך להילחם בעמלק. או, מצוין. ואחר כך בא בית המקדש. נכון, היה הכי טוב אם מיד ישר על ההתחלה. ככה זה היה מתחיל. אבל מה לעשות? אנחנו בעולם שהדברים הולכים בשלבים, בהדרגה, לאט לאט. לא מקבלים מיד את הכל. אותו דבר, ברוך השם, שלב ראשון, התחלנו לחזור לארץ. אחר כך התחלנו לעבוד את ארץ ישראל. התחלנו לקבל פירותיה בעין יפה. אמנם היה מאוד קשה, בהתחלה אנשים פה היו מאוד עניים, לא היה להם ממה לאכול וממה לשתות. זה לא המצב היום. עבדו מאוד קשה. יפה, התקדמנו. בסוף, האנשים האלה, שגם הם אמרו שהם רוצים לחיות כמו העמים באירופה, נכון? כשהם באו לכאן אמרו, אנחנו רוצים לחיות כמו העמים באירופה. אותו דבר. כן, אבל לאט לאט, ברוך השם, הקימו מדינה. למדינה הזאת איך קראו? מדינת ישראל. ומה הסימנים של המדינה? כל הסימנים הם סימנים יהודיים. כן, אבל המדינה עוד לא החליטה, עוד לא קבע שהחיים פה יהיו רק על פי תורה. נכון, סודקים. נכון, זה לא עדיין מה שאנחנו מקווים. אבל זה כבר קרה לנו אותו דבר. התקדמנו. וברוך השם, כל הזמן אנחנו מתקדמים. מחצי ירושלים קיבלנו את ירושלים השלמה. מזה שלא יכולנו להגיע לכותל, אנחנו מגיעים לכותל. מזה שכל אחד היה חי בקהילה שלו, היום הוא חי בתוך עם שיש לו ממשלה, שדואגת לכולם, גם לצעירים וגם לזקנים. לכולם, ללא יוצא מן הכלל. ואם אנחנו מתקדמים, ולכן אנחנו עוברים תחנה ותחנה, ומלכות ישראל לאט לאט מופיעה, ואנחנו לאט לאט מצליחים לנהל מלחמות נגד הרע, וברוך השם בכל המלחמות ניצחנו. סתם, זה קורה. מי נתן לנו את הכוח לנצח בכל המלחמות? שבוע הבא, יום הזיכרון, יום העצמאות. מי? איך הצלחנו לעשות את זה? איך הצלחנו? איך הצלחנו לעמוד נגד כל אויבינו, ואף אחד לא מעיז לתקוף איתנו? התקדמנו. אנחנו גמרנו? לא גמרנו. אבל התקדמנו. הוכחנו שאנחנו כאן, ואנחנו מוכנים להילחם ברע. כל העולם יודע את זה. נתקדם? בוודאי שנתקדם עוד. כמו שהתקדמנו משאול לדוד ומדוד לשלמה. אז בעזרת השם, גם אנחנו נתקדם, ולאט לאט, דרך כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אנחנו נגיע בסופו של דבר למלכות שלמה, שהיא
תגמור להילחם ברע, תילחם בעמלק, ובסופו של דבר, גם בעזרת השם נגיע לבית הבחירה במהרה בימינו, אמן. אני מאחל לכולנו חודש טוב, היום בעזרת השם בערב ראש חודש, יהיו לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, ונשמח. והקדוש ברוך הוא כבר תביא לנו הרבה דברים טובים. אמן. ונתקדם בגאולה.